יו חברים, הגענו ללייק פלאסיד. אנחנו נמצאים פה במלון שהוא ליד מסלול המרוצים. רגע, לא רואים אותי, אין אור. המלון הוא צמוד למסלול מרוצים ולשדה תעופה של האזור. אנחנו ממש קרובים לאיפה שאנחנו בונים את הבתים, ואנשים באים לפה עם הפורשים שלהם כי הם יכולים לבוא ולעשות מרוץ מכוניות. ויש פה את הפורש, רואים? הם באים לפה עם הפורש והם יכולים לבוא ולעשות פה רייסינג בתוך המסלול הזה. וזהו, אנחנו פה במלון הזה, מלון שהוא במיוחד למסלול מרוצים. המסלול מרוצים הזה הוא ראשון בפלורידה, בין הראשונים בארצות הברית בשנת 1950. אז מעניין מאוד. אנחנו ניקח את השברולט ונעשה רייסינג איתה מול הפורש. נראה מי ינצח. אז יאללה חברים, מחר אנחנו עושים סיור בבתים שאנחנו בונים בלייק פלאסיד. תגידו לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב. אני יודע למה תנצח. תעשה לילה טוב. לילה טוב. ביי. אני יודע